אחר מאבקים קשים באמצעות עורכי דין ופסיכולוגים, היחידה שהצליחה כעבור 3 שנים להשיב את בנה הביתה, הייתה גימל. כמה כסף עלה לך להחזיר את הבן שלך הביתה? הכל ביחד ב3 שנים האלו, אם אני מחשב את העורך דין, את הפסיכולוגים, את הנסיעות שזה מאוד רחוק, את כל הדברים שהייתי קודם שתמיד היו הולכים לאיבוד, את כל הבגדים, את הכל, זה בערך משהו כמו 150,000 שקל. ואני אם חד-הורית, אני עובדת במעבדה, אני מרוויחה 5,000 שקל בחודש. אין לי גם מזונות. אז הסיפור הזה לא נגמר, אני צריכה גם לשקם את הילד שלי, ויש עוד את ההלוואה שעוד אני משלמת על הנזק שעשו לנו. 3 שנים. משרד הרווחה על המקרים הספציפיים שהופיעו בכתבה בעניינה של למד. ילדיה הוצאו למרכז חירום על פי צו בית המשפט לנוער. הניסיונות להפגיש ביניהם לילדים במרכז נכשלו בגין אלימות והיעדר הסכמתה לנהוג על פי כללי המרכז. האב עבר תהליך טיפולי ושיקומי ונמצא בעל מסוגלות הורית לגדל את ילדיו. ותגובה על הסיפור של אמו של מם. סידורו של מם בפנימיה נעשה בהמלצת אנשי מקצוע על רקע התנהגות אלימה. האם נתנה את הסכמתה להליך מתוך הבנה כי זו טובת הילד. שוב שלום לשר יצחק הרצוג. ערב טוב. בואו נעסוק קודם כל במה שעולה מתוך הכתבה, ותוך כדי הכתבה שצפינו בו ביחד, אתה אמרת לי, תשמעי, יש פער עצום בין איך שהמקרים האלה באים לידי ביטוי על המסך לבין מה שנמצא בתוך התיקים. אבל עולה איזושהי תחושה של שרירותיות. כלומר, לפחות מה שאנחנו יכולנו לראות, וזה גם מה שהאימהות יודעות, לפחות טוענות שהן יודעות, ש... אין כאן מקרי קיצון של אמהות שהן מסוכנות לילדים שלהם. יש כאן אולי מקרים של אמהות שמצבם הכלכלי לא טוב, כן? לא, אין, ושאולי לא בגלל זה הרבה הרבה יותר קל לקחת להם את הילד? לא, זאת לא הילה להוציא ילד מהבית. קודם כל, אני חושב שהצופים צריכים להבין שכל התהליך של הוצאת ילד מהבית הוא תהליך אחרון בכל שרשרת הטיפול האפשרית. כלומר, כאשר יש התראה על ילד, עובר אבחון מקיף בוועדת אבחון, טיפול וערכה, בונים לו תוכנית שיקום, אם בכלל צריך, עובדים עם בית הספר ועם הגן ועם הקהילה ועם המרכז יום או המתנס, זה תהליך ארוך מאוד, של בעקבותיו גם כאשר יש החלטה, עובדים עם ההורים, והם יכולים לערער לוועדת ערר. ולהגיע לבית משפט, ולבוא עם עורכי דין. ראית שזה לא משאלה מהתיאור שם. תראי, את שמעת רק את הצד שלהם. כלומר, את שמעת רק תיאור אחד עם המון המון אפקטים של סרט. אני לא שולל שיכולים להיות מקרים כאלה או אחרים, ותאמיני לי, אני בהרבה מקרים כשיש טענות, אני מורה על בדיקה לעומק, ואף אחד לא חסין, ויכולות להיות טעויות. אבל המקרים שאנחנו ראינו בשנים האחרונות, מרוז וגולדרין, והילד המורעב, ועכשיו הפרשה של קלנטרוב מראה לנו שיש לנו המון המון בעיות של, רגע, המון בעיות שמחייבות אותנו לזהירות וערנות. ואולי בגלל זה, בגלל שהיו מקרי קיצון שהם מבעיתים, שמדירים שינה מעיניהם של פקידות הסעד, שלרגע לא הטיל ספק בחנות כוונותיהם, אולי בגלל זה לפעמים היד קלה מדי על החתימה. אבל יש המון גורמים, הוזכרו פה ועדת גילת וועדת סלונים. שאגב, נאמר בכתבה שהוועדות האלה בעצם לא פועלות מכוח חוק. לא נכון. שהן לא פועלות באופן חוקי. זה לא נכון, הכל פועל על פי חוק. הכל פועל על פי חוק. ועדת גילת קבעה כללים מובנים בדיוק כיצד להציג את הקייס להורים, איך לשתף אותם. דברים מאוד חשובים, באמת דברים מאוד חשובים שאומצו כבר לפני כמה וכמה שנים. שהמערכת פועלת על פיהן לחלוטין. אחד לאחד. לאחר מכן יש תורה מקיפה ומלאה בדיוק איך לעבוד. וועדת סלונים נבו שאני אימצתי את הדוח שלה, גם היא הוסיפה עוד נדבך והכל אפשר למצוא באתר האינטרנט של המשרד שלנו. אבל צריך לומר משהו בשיא הכנות. תראי, בישראל יש היום 350 אלף ילדות וילדים, נערות ונערים בסיכון. שזה מספר עצום, זה אומר שמספר לא נתפס. וזה מוגדר, נקבע בדוח רשמי של ועדה שבעקבותה אנחנו מפעילים תוכנית לאומית לטיפול בילדים הללו, שמטרתה טיפול ושיקום ולא הוצאה מהבית. יתרה מכך, אנחנו מעודדים רשויות להחזיר ילדים מהמסגרות הללו ליישוב עצמו, זה נקרא עם הפנים לקהילה, כמה שרק ניתן, ואפילו מתגמלים אותם כספית. אבל צריך לדעת, בצורה הכי כנה, שבסוף יש מקרים שילדים בסכנה,
צריכים להיות מחוץ לבית ולא בנסיבות החיים של הבית שלהם. האם המספרים... ותאמיני לי, אני רואה מקרים שבהתחלה אני מקבל מכתב כזה עם דיסרטציה מקיפה מהורים ועורכי דין, וכשאתה בודק את התיק לגוף העניין, לעומק, אתה רואה תמונות ואירועים מזעזעים שההורים לגמרי מדחיקים אותם. האם המספרים בישראל שונים משאר העולם? לא. האם אנחנו מוצאים יותר ילדים מהבית לא, ביחס לעולם? לא, ממש לא. אני חושב שלחלוטין לא, ואפשר לבדוק את זה אמפירית. אני באמת חושב שהמערכת פועלת בהמון זהירות. אני בעצמי, כשניקלתי בתלונות, הלכתי ובדקתי ושוחחתי ובדקתי עם העובדים הסוציאליים, ולעיתים גם יש אמוציות, אז אתה בודק. האם עוד גורם אולי בודק ורואה ולומד? אני אומר לך, אני מוכן בעניין הזה לבדוק כל מקרה. אף אחד לא חסין מביקורת. כשיש לנו תלונות, אנחנו עושים ביקורות מקיפות ונוקטים יד קשה. אבל בגדול, אני אומר, אני שם את מבטחי לחלוטין בטיפול של המערכת הזאת, ולאור העובדה שיש לנו כל כך הרבה בעיות של ילדים שמותקפים מינית ומותקפים פיזית ונפשית, אני חושב שהמערכת הזאת היא חיונית. אוקיי, שער איתנו לחלק השני של התחקיר, ברשותך.